יש, שלום וברוכים הבאים לערוץ של מדרייבר. היום משהו קצת שונה, אבל לא, אתם בדרך כלל רואים אותי בלייב, נוהג, בסימולטור עם ה-VR. נכנסתי לאיזשהו תחביב חדש, גם נהיגה, קניתי את הדבר המקסים הזה, סובארו אימפרזה 4x4, אבל עושה דריפטים, עם צמיגי דריפט, מגניבה ביותר, כמובן חשמלית על שלט. בואו נראה, נלמד מה אני יכול לעשות, מה לא יכול לעשות, נראה מה קורה, בואו נתחיל. אני אראה לכם את השלבים של הלימוד שלי, זה היום הראשון שאני מסיע את האוטו. בואו נראה, אני מתלמד, נעשה מה שנקרא, עשיתי קונוס. אז נעשה מסביב לקונוס ונתקדם לאט לאט. ובואו נראה, אני אנסה לשתף אתכם בתהליך, בלמידה, במפגשים, ויהיה מגניב. יאללה. צריך לקטות. שלט דלוק. אוטו דלוק. בואו ניסע. טוב, אז זה השאלה, תראה לי שאתם רואים את האוטו, אני מקווה שאתם רואים. המטרה זה כמובן לא להיכנס בזה, המטרה נעשה לעשות מסביב לקונוס. גם פה לא צריך פול גז. כדי להמשיך את ההחלקה כל הזמן. היא, זה הקרוב. או, מתחיל פה משהו. נכנסתי. חברים, מקווה שנהנתם. זה היה שיעור ראשון, התלמדות ראשונה, פעם ראשונה. עם האוטו, ועם הנהיגה, ועם קצת להשתפשף. אז אם נהנתם, תקצו על הלייק, תירשמו, תבואו לערוץ, בואו ננהג ביחד. יאללה, עד הפעם הבאה. ביי.